האם איחוד האמירויות בדרך להפוך ללס וגאס של המזרח התיכון? בימים האחרונים הודיע ענקית הקזינו האמריקאית ווין ריזורטס כי היא קיבלה רישיון להקמת הקזינו הראשון בהיסטוריה באיחוד האמירויות. מדובר בלא פחות ממהפכה במדינה המוסלמית שבה הימורים היו אסורים עד כה על פי חוק. עלות הקמת הקזינו מוערכת בכ-4 מיליארד דולר, הוא יוקם ביי מרג'ן, במרחק של כשעה נסיעה מדובאי. מועד הפתיחה המתוכנן הוא בשנת 2027. על פי הערכות, הימורים חוקיים עשויים להקפיץ את הכלכלה של איחוד האמירויות קדימה. אם 1.6% מהתמ"ג של המדינה יהיה מבוסס על הימורים, כמו בסינגפור, ייכנסו לקופה הציבורית 6 מיליארד ו-600 מיליון דולר בשנה. לקראת המהלך הקימה ממשלת איחוד האמירויות רשות רגולטורית חדשה להימורים, ואפילו הבאה מומחים מארצות הברית. פתיחת הקזינו צפויה לעורר עניין בקרב חברות הקרוזים שמגיעות לאזור, ועד היום נאלצו לסגור את הקזינו כשהאוניות שלהן עגנו בחוף. אז האם איחוד האמירויות אכן תהפוך ללס וגאס של המזרח התיכון? וכיצד תשפיע המהפכה על הכלכלה והחברה שלה? ההימור הגדול של האמירויות יוצא לדרך.